מוכנים? יאללה. עוד 4 פעמים. עוד פעמיים. אחת, שתיים, שלוש, מביט החוצה אל הרחוב והם נוסעים מהר, שקיעה ורודה, קפה שחור, כמעט כבר לא זוכר. איך הגוף שלך גם ועזב את הגוף שלי, בשנייה אחת נהיה לי קר, כשאת רחוקה אני לא יודע מי אני, ואז כשאת שוב כאן אני נזכר. זה לא שאין לי מה לעשות, פשוט זה לא בוער, עדיף להיות פה בסביבה, עם תיק בציל וגר. איך הגוף שלך קם ועזב את הגוף שלי, בשנייה אחת נהיה לי קר, כשאת רחוקה אני לא יודע מי אני, ואז כשאת שוב כאן אני נזכר. הלו, מה המצב? מה עושה? בא לך לבוא אליי? נשתה משהו, אולי נראה איזה סרט, אולי נשחק במשהו. במה נשחק? שאלה יפה. אפשר בשוטרת ופושע. שוטר ופושע גם הולך, בכיף. אוקיי, הבנתי. טוב, אז דברי איתי. איך הגוף שלך קם ועזב את הגוף שלי, בשנייה אחת נהיה לי קר, כשאת רחוקה אני לא יודע מי אני, ואז כשאת שוב כאן אני נזכר. המון תודה לכם, תודה שנשארתם, כל הכבוד, לילה טוב. זהו, אני שחררתי אתכם מבחינתי.